עליי, אתה שומר עליי, כן הוא שומר עליי. יש ימים שאני לא נושם, זה כמו לקבל אגרוף מאהבת השם. החכמים אומרים שכסף מעוור, במקום לשמור אותו קניתי BMW. עדיף להיות אמין ולא להיות חכם, לראות חצים של אמונה בזמן שאתה חם. עכשיו כולם יודעים שהאמת תצמח, כי מי חלם על זה שכל העם יצרח? אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד, אדוני ימלוך לעולם ועד. אוקיי, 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 בסוף הכל מגיע גם אם בדיליי, מהגרי עד למנורה ואלי, רק לא לשכוח שהכל בזכות ה-A. ולמה אף פעם אין לי סוללה? מזל שיש אישה אחת שאני בעלה, ילדה של אמונה סדרה לי חתונה, אני הבן של המנהל אז הוא שלח לי מתנה. אתה תשומר עליי, אתה תשומר עליי, אתה תשומר עליי, אתה תשומר עליי, אתה תשומר עליי,